אתם חושבים שהכל אבוד, ושאי אפשר לקדם שום דבר חיובי בתקופה הקרובה? אז באתי להגיד לכם שלמרות הכל, זה אפשרי. ממשלת השינוי הפיחה בהרבה ארגוני חברה אזרחית תקווה, ונתנה תחושה שסוף סוף יש עם מי לעבוד. ומאז הבחירות, התקווה נעלמה. אני שומע מעמותות בעיקר חששות מאובדן תקציבים, סגירת תוכניות ושינויי מדיניות מרחיקי לכת. זה נכון שבהסכמים הקואליציוניים יש סעיפים נוראיים שמאיימים לשנות את פני החברה הישראלית, אבל אם היינו חיים לפי ההסכמים הקואליציוניים שנתניהו חתום עליהם, בני גנץ היה היום ראש ממשלה. וגם הסעיפים שכן יקודמו לא יעברו כל כך מהר, או בשקט. עוד יהיו הצעות והפגנות, ניסוחים ופשרות וצעקות והסתייגויות על ייאוש. זאת לא צפירת הרגעה, זו קריא� צריך למחות, להתנגד ולהפגין נגד המהלכים של הממשלה. אבל במקביל, הנה עוד שלושה דברים שאפשר לעשות. אחד, לעדכן תוכניות עבודה. כבר עבדנו בעבר עם קואליציות ימניות. לא הכל זה סיפור של ימין או שמאל. רק תבדקו שהמטרות והיעדים שלכם עדיין רלוונטיים לאור שינויי הממשל. שתיים, לעבוד עם הדרג המקצועי. לא לכל דבר צריך את השר או את המנכ״ל. עובדי שירות המדינה ממשיכים בתפקיד ללא תלות ישירה בזהות השר. אם נפגשתם וביססתם קשרי עבודה עם מנהלת אגף או עם רפרנט, תמשיכו. ושלוש, להבין את הזירה. לכל שר יש אג'נדה שהוא רוצה לקדם, אבל תזכרו שמה שבשבילכם יכול להיות תקציב שנתי, במונחי תקציב המדינה הוא כסף קטן, והשר בכלל לא מתעסק עם זה. הכי חשוב, לא לוותר. יש לנו הרבה עבודה, ועכשיו זה הזמן לעשות אותה.